כולם, אני פה בקוטה של גוג'ו, כרגע הולך לסרט של ג'וג'וטסו קייזן עם צ'יפו יו. אז אנחנו כרגע בדרך לסרט, ושמתי לב למשהו. הרבה אנשים פשוט מסתכלים עליי בצורה הכי מוזרה שיש כזה. מי זה הבן אדם הזה? אז החלטתי שנעשה סרטון שבעצם אני מטריל אנשים ברחוב. בואו נתחיל. אתה צריך לשפוט בזה, אחי, עונה 8 פסיכית. רגע, היום. שנייה. דן. רגע. ג'וג'וטסקי ג'ונטה. ג'וג'וטסקי הנטן. אקה. יושקי. מורסקי. הנה עוד משהו שאמרנו. אם אנחנו עומדים ליצור טוג'י, שזה סיכוי מאוד נמוך, אנחנו עומדים לתת לו אייפון 17. אם אתם יודעים על מה אנחנו מדברים. סיבה אנחנו אשכרה פוגשים שם טוג'י. האמת שאני לא חושבת. אבל זה חלקים שאני לא חותך. כן. לא. הייסקול דקסט.